ותושב השכונה הולכין, תושב השכונה הולכין אותם. נתחיל מ, נתחיל מהשיר הזה. קוראים לו הרב ברוך צ'ייד, שהתעסק בהתחלה בנדלן, וכל העולם, הוא גר גם בארנוף, כן, גם הוא גר בארנוף, וכל העולם כולו זה, לח, זה, זה לחן שלו. שומעים עוד מיד? כל העולם כולו גשר צר מאוד צר מאוד מאיזה שנה הלחן הזה? נראה לי באזור שנות ה-60, אני לא זוכר בדיוק מאיזה שנה זה. לא, לא, זה היה בית כנסת הבא, לא, לא, בית כנסת אחד על יד. למטה? כן. עולים טלוויזיה ולא שתראו. תודה. הגעת בסוף. פעם אז היו כותבים את ספדיה בית צדיק. כן. זה הקבלן, נכון? זה התורים נראה לי, לא? בית גבריל ספדיה, לא, כן, זה התורים. כן, אבל זה הקבלן הזה שעושה תוכניות, תוכניות ספדיה. יש איזה דרך איך שהוא ליתר... לא שומעים. זה של הרב עובדיה? זה הבית כנסת השני. יש לי אבנות שאני רוצה להשמיע בשמו, אנחנו נראה איך נפתור את זה. בואו נראה איך אפשר... בוא נעשה ניסויים איך שאפשר לחבר את הזה לזה. זה שיר של קרליבך? לא, זה שיר של ברוך צ'ייד. מה אתה אומר? טוב, יושבים או שתקתק? נהיה פה כמה דקות, אני רוצה להשמע, כן, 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 אפשר לשבת. תוציא את הכיסא. שומעים את זה לדע פומי, שומעים את זה. כן, יש דרך לחבר עם קבל כזה, קבל? כן, שנייה. אתה הכי גבוה עכשיו. סגרתי את זה, זה טוב. זה בסדר, זה תתה על זה. שומעים, כן? אבל זה שיר אחר, זה עכשיו שיר אחר. אבל הנה, זה השיר. תגביר קודם כל... זה הכי גבוה, זה הכי גבוה, אולי תביא... זה בטוח שזה הכי גבוה? כן, אם שלך שומעים יותר חזק, אז... לא יודע, עכשיו זה חשוב, כי אני רוצה להשמיע עליהם משהו מפתיע של... איזה שיר אתה רוצה לשמוע? עכשיו, כאילו, עכשיו זה כבר לא משנה איתי, תפעיל לי, תכתוב פרשת, תרשום שמות תשע"ב. שמות? תשע"ב, הרב עובדיה יוסף. תשע"ב. ביוטיוב? כן. מה לכתוב? לא, לא, עצר. ככה? שמות תשע"ב, תכתוב הרב עובדיה יוסף. תודה. טוב. אז אנחנו פה ב... אנחנו פה בכניסה לבית כנסת של... בית כנסת ששימש הרבה שנים את הרב עובדיה יוסף, זו התחנה השנייה שעל שמו, ויש מצב טוב שהבן שלו, שאנחנו עוד מעט נראה את הבן שלו, מתחיל פה את השיעור, את השיעור הלכה, כאילו, תנדל לגלל דקה 39, 38, בסדר? כן. עכשיו, יש הרבה הרבה, יש המון המון סיפורים על... אוקיי, תעשו, אני תכף... יש המון המון סיפורים על ההתמדה שלו, על גדלותו בתורה, על דאגתו ואהבתו לעם ישראל,
במלחמת יום כיפור, בזמן שהלוחמים שלנו לחמו, הבן אדם אחרי זה כמה וכמה חודשים סחב על הכתף, על הכתף שלו את את הסוגיה, את פרשיית העגונות. הוא היה באמת, גם אני, בהיכרות שלי איתו, שאני הכרתי דרך השיעורים, אני הרגשתי את אהבת ישראל הגדולה שלו כלפי כל אחד ואחד, ומה שהופץ בתקשורת, התקשורת אהבה לקחת את הסלנגים, ושהוא רצה להתבטא בחריפות, שזה משהו קצת מאפיין את העולם התורה הספרדי שאני מכיר, להעביר מסרים כאלה חותכים, לא להתייפף, אלא לבוא ולדבר דוגרי מהלב, וכדאי הייתה השיטה שלו, ואת זה בתקשורת אהבו לתת. אבל הרב עובדיה יוסף דאג, ושהוא דיבר פעם אחת לפני פסח, אני זוכר בשיעור על פסח, הוא דיבר על יתומים, על היתומים של... והאלמנות, הוא אמר לתרום כסף ליתומים, ליתומים והאלמנות של היישובים וההתנחלויות, ירדו לו דמעות מהעיניים, הוא באמת היה אהב את עם ישראל. אני השתתפתי בשיעור, בתשע"ב, היה שיעור מאוד מאוד מיוחד, ששם הוא סיפר, אתם יודעים שהרב עובדיה, לפני שהוא היה רב הראשי, הוא היה רב במצרים. ויש לי בן דוד שסבא שלו, כאילו פשוט מהצד שלי, שסבא שלו היה שוחט, היה שוחט שלו במצרים, ושהם היו מגיעים לארץ, הוא היה הכרת הטובה, זה הכרת הטובה הראשונה של הרב עובדיה. הם היו נכנסים ככה, ואני פספסתי את ההזדמנויות האלה ולא נכנסתי איתם אחד על אחד, הוא היה אומר להם, אני אבי אלבז, הנכד של מחלוף אלבז, שהיה שוחט, והוא היה מכניס אותו ככה, ככה הם מכניסים אותו, היו עושים לו כבוד גדול לנכד, שהוא בערך, שהוא בעצם בגילי. והרב עובדיה יוסף, לפני שלוש, פה הוא מספר, ותוסיפו עוד 7 שנים, אני אתן לכם גם לשמוע את הסיפור, לפני 38 שנה בערך, הוא נסע למצרים בשליחות מיוחדת, כי היה אמור לסלל כביש מעל הבית קברות היהודי, שהרב קפוסי קבור שם אבות גדולי תורה יהודים, וגם זה בקברות של יהודים. אז הוא טס במיוחד למצרים ודיבר עם הנשיא מובארק. הנשיא מובארק, הוא דיבר איתו וביקש ממנו שיזיזו את התוואי של הכביש. ואז הוא אומר, אני חוזר על המילים שלו, הוא אומר, שם זה לא כמו הפוליטיקאים פה בארץ, מבטיחים מקיימים. הוא הבטיח לו שהוא יזיז את התוואי, והוא יזיז את התוואי. והוא אמר שיש שם מראות, שיש עוד, שהוא ביקש ממנו עוד כמה וכמה דברים, וכל מה שהוא ביקש הוא נתן, אני לא יכול לספר את זה כרגע, וכאילו, ככה הרב עובדיה אמר, אבל כל מה שביקשתי הוא נתן, וכל מה שהבטיח הוא קיים. ניסיתי לעשות את התחקיר, שאלתי את אריאל אטיאס, שהיה סוג של השר, והיה גם יושב ראש תקופה קצרה של ש"ס, שאלתי אותו מה הדבר, הוא בכלל לא הכיר את הסיפור הזה, וניסיתי עוד פעם לשאול את אחד מהבנים של הרב עובדיה, והוא גם לא... הוא לא שותף איתי פעולה. אם מי שיש פה דרכים שיכול לברר מה זה החמש דברים או השש דברים הנוספים שמוברק עשה, זה יהיה מצוין. הוא בירך אותו, לא? הוא בירך את מוברק באריכות, הוא בירך אותו, הוא אמר, הוא אומר פה בשיעור, ואני מברך אותו שאריך ימים על ממלכתו. זה השלב הראשון. בשלב השני, לפני שנים, כאילו שמוברק היה מול, היה לו משפט, היה משפט על מוברק, והוא כבר, כולם היו בטוחים שהוא הולך למות, שיגזרו עליו גזר דין מוות. הוא עשה מי שברך, בסוף השיעור במוצאי שבת, מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את הנשיא, את חוסני מוברק. חוסני מוברק. אז יעקב ברך את פרו, גם. זה השם של אבא שלו, בן. והוא ברך אותו, ושיצליח במשפט, ושיזכה לאריכות ימים, ואתם רואים שהוא גם, הוא היה כמעט 30 שנה נשיא, שזה המון במונחים של ערבים ובמצרים. בכלל, זה מונחים מאוד מאוד גדולים, וגם הברכה שלו שהוא יזכה במשפט זכתה, וכאילו, ופשוט רואים פה את הכוח, מעבר לכל הסיפורים שאנשים יכולים לספר לך אחד על אחד, אז הוא אמר את זה, אם נרצה, אז נתרשם איזה דקה, שתיים אולי מהנדת, בוא תפעיל לנו, תשמעו את זה בקול שלו. מי שרוצה, זה נמצא בפרשת שמות, תשע"ב, שנת תשע"ב. לא יש דברים, אבל לא של העולם, יהיה פרעות זה יחזר, לא יש מעניין. אני אומר לו, לא ישמע לי. אמר לו, אתה צודק, ואתה מרתה, זה ידגע בידיך, אז זהו. אפשר לקדם את זה עוד חצי דקה. תקדם את זה עוד? מה שהזכים לדעת. תקדם 39, אני נניח. זה זו שמושר בנו. ב-39? כן. לא, 39 עוד טיפה. אתה ברבים? כן, כן, לא, אני אתן ב-35. לא הבנתי, אתה ברבים עכשיו. אמר, זה... היה מובארק. הנה מובארק, היה מובארק. מובארק הנשיא. שים חוק פה. קיבלו אותנו, ואיזה כבוד. כבוד מלאכים. כבוד מלאכים. מובארק מתקשר.
ויוחד הוא מבקש אותו. כך וכך. התוואי הזה יפוגע בקברות היהודים. יהיה הכך. וזה יהיה לשוכבי העבר. מבקשים אותך, תשנה את התוואי הזה, עשה תוואי אחר, וזה יישארו הקברות על שמעמדו עדה. אמר, זה יעלה הוצאות הרבה. יש הרבה הוצאות. לשנות את התוואי. אבל אתה מבקש, אני נתן לך. למה השגריר שלנו במצרים, כשהוא בא פה, הסיק אותי לפניו. זה היה מלא מקום שהרב הראשי לפני 30 שנה. הייתי במצרים. לכן הוא עשה לנו כבוד. אחרי שביקשתי אותו והסכים, היה עוד דברים סודיים שאני לא יכול לספר אותם. ביקשנו אותו, כל דבר אני אעביר לשאול. הוא אוהב את הגופות בטח, את הגופות של עסק אבי שהוא הביא. הוא קיים את הכל. כנאי, הבנת שלהם, אז מה זרק? אחרי שגמר. מרזוק. כן, מרזוק, מרזוק. ביקש, באנו ללכת, אמר, הוציאו כל איש מעליי. הוציאו אותם כולם. הוא יוסף. הוא יוסף. הוא יוסף. אמר לי, אמר לי הרב, תברך אותי. אני מאמין בברכה שלך. שמתי ידיי על ראשו, ולאמתו. יהי רצון, תאריך ימים, אמר למתנך. זה היה לפני 28 שנה. הוא מלך אותה ב-30 שנה. היה נשיא של מצרים. במצרים שיש 30 שנה, זה לדבר אדיר, לא דבר רגיל. אבל ברוך השם, ברכת קיימא. האיש הזה, מובארק, הביא כבוד למצרים. היו מנחים נשיאים, מארצים אותו. היו אליו, מצרים יצאת עיר של אנשים מבינים, נבונים. כן? ועשה כבוד למצרים. הוא הביא הרבה כבוד למצרים. מנע מלחמות. ומלחמות, מזה וכזה תוכל אחרת. מכאן ומכאן נהרגים. כאן מונע מלחמות. איש שלום, שוחר שלום. אוהב ישראל. כן, שופר עכשיו. ואני תפילה. אומר לכם, אני מתבולה לקדוש ברוך הוא, שיסיל אותו מיצון הר. ויטע בלבם של השופטים שלו, חוכמה בעיניו ודעת, דעה והשכל, משום הכרת הטוב, שיפסקו דינו, ישפטו, הוציאו לאור משפטו, יוציאו אותו זכאי. כן, ואחר כך אני עוד מתפלל, שהשם יהיה בריא, שתשרופה שלמה ויהיה בריא. וצפר יתפלל על כל אוהבים של ישראל, כן? יתפלל עליהם, שיהיה בריא. קדוש ברוך הוא, יהיה בלבם. ושעזור בלבם, שכולם יוטיב לו, יעשו את מרצון לאורה, יפסיקו שהוא זכאי, ויתנו לחיות חיים האחרונים שלו, שקדוש ברוך הוא יותר אחרי טובה, ושיהיה בריא. מדהים. זכור לו את כל חזרם, כל מה שהבטיח לי. היו כמה דברים סודיים, שאני לא יכול לומר לכם. הוא חוזר על עצמו, לא? לא היה דבר שלא קיים. היה אדם, איש הגון, איש מרפכן, הוא עשה כבוד למצרים. לכן, כשהוא מכר את הטוב, הציעו את שפטו לאורה, לחיים טובים. זה כבוד שלהם. כשהפסקו לטובתו, זה כבוד שלהם. שהם ידעו לפסוק למי שראוי לכבוד. כך זה אומר. אני מבקש, מתחנן הקדוש ברוך הוא. שייתן בלבם חוכמה בעיני ודעת, להרקד דברים בלבם, שיוציאו לאור סודקתו לאור, כן, יפסקו דינו לחיים טובים שלו. אמן כן יהיה רצון. אז פה זה בכנסת שמה? אוקיי, על הבית. עכשיו זה מעל מוברק, תאמין לי. עכשיו זה מעל מוברק. זה היה הסוף, זה היה הסוף של השיעור באותו פעם. הבית כנסת, אנחנו נמצאים בצד שלו, אבל אנחנו נוכל גם להתרשם, תוכלו גם להיכנס, כאילו אפשר גם להיכנס ולראות בפנים. זה היה בית כנסת שרוב השנים שהרב עובדיה היה בהר נוף,
זה בעצם היה בית כנסת שהוא התפלל בו ושימש אותו, וממש בשנים האחרונות, אז הוא בנה את זה רחוב הקבלן, בנו את זה ממש מתחת לבית שלו, הוא היה עובר מתוך הבית לבית כנסת, זה כבר שהיה לו קשה להגיע לפה, והוא היה מגיע לפה בזמנים מיוחדים, בחול המועד הוא היה מגיע לפה להעביר שיעור, או בזמנים כאלה. הרב עובדיה יוסף מאוד, היה לו מאוד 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 חשוב שהבן שלו גם ימשיך את הרב יצחק יוסף, שהוא מאוד בתוך כל הבנים שלו, יש לו את אברהם, יש לו אברהם, יצחק, דוד ומשה, כן משה, ומתוכם הוא חשב שמי שכתב את אלוקות יוסף הוא הכי ראוי להמשיך אותו בתור רב ראשי לישראל, ומאוד מאוד, והוא ממש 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 הקפיד על זה. ואני זוכר שבשיעור שהיה שבועיים לפני הבחירות, אני לא זוכר איזה מועמד זה היה, אולי זה היה רב יהודה דרי, אחד מהמועמדים, הכריז בתחילת השיעור, אמר, שמעתי שהרב רוצה שהבן שלו ייבחר, אני פורש ואני קורא לכל המועמדים, גם לפרוש, וזה היה מאוד חשוב לו, והוא מאוד שמח, הוא הספיק להיות עוד בטקס ההכתרה של הבן שלו, הוא הספיק, זה היה בין האשפוז הראשון לאשפוז השני, הוא הספיק להיות, וקראתי תיאור, שפעם אחת הבן שלו בא אליו לפני הבחירות, הוא אמר לו, בוא תמדוד את זה, אתה רב הראשי, אתה הראשון לציון הבא, תמדוד שתראה את זה. וזה לא היה כל כך פשוט, המאבק לבחירות היה לא כל כך זה, אבל היה ברור לו שהבן שלו ייבחר. היה לו חברותא הרב אליהו שטרית, שהיה לומד איתו 25 שנה, והם היו לומדים, היה להם סדר יום מאוד קבוע, 24/7, כאילו לא, זה כל יום היה אותו תהליך, היו לומדים ממוקדם בבוקר עד 2 בצהריים, הפסקה קצרה עד שתיים, עד איזה שש או שבע בערב, הפסקה קצרה, 9 בלילה הוא היה חוזר, ואז בשתיים, מ-9 עד 2 בלילה היו לומדים חברותא, ואז הוא היה מספר שלא פעם, לא פעמיים, לא שלוש, הוא היה מקליד אחרי זה את כל מה שהם אמרו, למדו ביחד, וככה זה יצאו הרבה ספרים. אז הוא אומר, לא פעם, לא פעמיים, הוא קיפל כבר את המחשב, סגר את כל העסק, פתאום הרב עובדיה אמר, רגע, יש את ההוכחה הזאת. היו פותחים את הכל, והיו יושבים, למרות שהרב עובדיה אמר לו, בשתיים יופף, בשעה שתיים אתה... זה ביטוי על המלאכים, המלאכים שבשתיים, כן, הכנפיים, שבשתיים יופף, הוא אמר שהיה יוצא לפעמים בשלוש ובארבע, וזה היה תמיד, אין בין הזמנים, אין כזה דבר, בין הזמנים זה הגדרה מתשעה באב עד ראש חודש אלול, או מסוכות עד ראש חודש, מרחשוון, אין כזה דבר אצלו, כל יום, חוץ מתשעה באב, ואחרי שיוצא תשעה באב, שבתשעה באב אסור ללמוד תורה, אז הם היו מחשבן את השעות, אז זה אומר שמי מוצא את תשעה באב, הם היו לומדים איזה יום ומשהו רצוף, כדי להשלים את ה-24 שעות שהם לא למדו תורה. הרב שטרית, מה איתו? הרב אליהו שטרית, הוא מוציא עדיין, הוא עדיין עובד על ספרים. הוא עדיין עובד על ספרים, הוא מדבר, הוא מספר את הסיפור, הוא נמצא פה, כן, ממש, הוא נמצא פה. לא, תודה רבה. אני אשמח למים רגילים אולי, זה יהיה טוב, אבל... יש לך רגילים? אוקיי. התחנה הבאה אנחנו הולכים, זהו, עכשיו שימו לב, יש פה שתי בתי כנסת, אחד ספרדי, אחד אשכנזי, אבל הם נראים בדיוק אותו דבר, והסיבה הפשוטה היא שהתורם, הספרה, אדמון ספרה, תרם גם את יחווה דת וגם את קהילת בני תורה אשכנזית. אנחנו עכשיו נלך לבית כנסת האשכנזי, הם נראים בדיוק אותו דבר, עם הכיפה, עם הכיפה למעלה, שמה, כן. עם הכיפה, לשתיהם יש כיפות למעלה כמו הזה, אבל זה פשוט דומה אחד לאחד. התורם הוא ספרדי, הבית כנסת יראה ספרדי לגמרי. זה לא משנה שזה קהילה אשכנזית לכל דבר ועניין. בואו נתקדם. הנה מצמול, בית כנסת השמאלי שאתם רואים פה זה יחווה דת וממשיך קו ישר, כי באמצע זה פשוט מתחלף לבית כנסת אשכנזי. לא רוצה אפשר שתקעת שתי דקות בכניסה לקהילת בני תורה, אתם יכולים להיכנס ולהתרשם. אני רוצה להתרשם לראות את תוך הבית כנסת. זה עצמו, זה אשכנזי. כן, כאילו תיכנסו במדרגות, אבל תיכנסו קצת, תראו, יש פה כמה אולמות, כמה קומות, תיכנסו שתי דקות ואז אנחנו נעשה תחנה הבאה בבית כנסת פה למטה.
משהו ענק. זה, כן. יש איזה קטע שלא יודע של מי הוא, לא כאן כבר בני תורק בנו קצת אחרי, אבל זה גם, תראה תרומת אדמון ספרו, אותו דבר. ספדיה, לא ספרו. כן, לא. לא, טוב, לא ספרו וספדיה, תחום המלונאות. אחד הדברים שמשאיר אל החוסני מוברק לרב עובדיה, זה, קראתי את זה, שישאר לו לחפש בסיני מספר מקומות שבהם נעדרו חיילים. שלא מוצאו את המקום שלנו. הוא ביקש אישור לנשיא לשלוח לשם אנשים שלנו, לפחות במקרה אחד אני יודע. כן. הוא קיבל את זה. נתחיל נראה לי פה ואז נעבור לפיגוע עצמו. יש שם אירוע. מה? יש שם אירוע למטה. בסדר. לא, נפריע. עמית, הוא נראה לי קצת מאחור, שאולי הוא נכנס גם להתרשם טיפה מהבית כנסת. אתה רוצה להחזיר לו את הזה? לא? כן, אני רוצה להחזיר, אני צריך ללכת. כן. תחזיר לי לך, תחזיר לו. כן. יש פה מדרגות שהם הולכות, אם תראה, תרוץ עם המדרגות עד למטה. לאותו מקום שיצא ממנו. כן, תיקח טיפה ימינה. יש לך הרבה מדרגות, אבל תהיה באיקון. יש לך איזה משוב חם, דברים להגיד איזה משהו? יש לך משוב להגיד איזה משהו על... לא משוב, אתה מכיר אותי? לא. שני אריף, רק רציתי, התלבטתי מספר סיפור... ממצגות? כן, התלבטתי מספר... אני מכיר את הבן שלך, שמולה הייתי בחדר, בחברון, בשבי חברון. התלבטתי, תודה רבה. נספר, ספר לנו. לא, אתה תספר את זה לאנשים בזמנות, גם טיולים אחרים. אוקיי. הייתי לפני חודשיים בקיבוץ אלמוג בשבת, בנופש. אוקיי. פגשתי שם את שאול מייזלי, שהעיתונאי. אוקיי. לקח אותנו לתצפית שם, והוא סיפר סיפור שביום שישי שלפני מבצע יונתן, צען טבא, ביום שישי, הרי המבצע היה במוצאי שבת. הרב יצחק רבין, זכרונו לברכה, במצבים קיצוניים היה נראה להתבודד כדי לקבל החלטות. הוא התבודד שם באותו המקום שאנחנו היינו בקיבוץ אלמוג, יש שם עמדה של צה"ל, מקום בודד. מה, על יד הלידו? על יד בלידו אולי הוא הלך, לא? לא, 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 אבל לא חשוב, זה לא משנה. אוקיי, לא משנה. משם הוא נסע לרב עובדיה יוסף ביום שישי, לפי הסיפור של שאול מייזליש, ואני אחר כך תשמע רק שגם וידאתי את זה, והוא נסע לרב עובדיה יוסף, סיפר לו בארבע עיניים את התוכנית, ושאל אותו מה הוא חושב על זה, האם הוא, הרי האחריות הייתה אחריות אדירה, כן? אם זה היה נכשל, זה היה... חמישה מטוסים, אתה יודע, כל הפרסטיז'ה של מדינת ישראל ועם ישראל, וחילול השם. על חילול השם אני לא בטוח שהוא חשב, כן? אז הרב עובדיה יוסף שמע ממנו, ואמר לו, אני רוצה לחשוב על זה הלילה, ואני אתן לך תשובה מחר. אז אמר לו יצחק רבין, אבל אנחנו מדברים על מחר בערב. אמר, אני אודיע לך. איך אתה אודיע לי? אני צצר אליך בשבת. הוא צצר אליך בשבת, נתן לו, אמר לו, נתן לו אור ירוק. ולמה יצחק רבין כל כך העריך את הרב עובדיה יוסף? כי הוא פעל בנושא העגונות של מלחמת יום הכיפורים, וזה מאוד הרשים את יצחק רבין. הפעילות שלו האדירה, כן? מסירות נפש שלו וכו' וכו'. וכשכוחותינו היו בדרך חזרה כבר בטווח של ביטחון, אז רבי מתקשר לדרך השליש, לרב עובדיה יוסף, להגיד לו שהכל עבר בשלום. אני אחרי זה, כשסיפרתי את זה לילדיי, אני יקב במוצאי. אני לא מאמין לכל סיפור שמספרים. צלצלתי לשאול מייזליש, מסררתי לו, שאלתי לו, וזאת מילה לך, מה המקורות, מאיפה אתה יודע, זה נכון, להזיז סיפורי מעשה. אז הוא אמר שהוא שאל את עדינה בר שלום, הבת סיפרה לו את זה. אחרי זה הוא וידא את זה, אני כבר לא זוכר את זה מי עוד, אולי אצל אחד האחים, אז זה אני כבר לא בטוח. הוא אומר, והלכתי לאיתן הבר, שהיה ראש הלשכה של רבין, והוא אישר את הסיפור הזה. יש הרבה רמטכ"לים והרבה זה שמתייעצים עם רבנים לפני כל פעילות, אני כל פעם שומע, אני שומע סיפורים, אני יקר, אתה יודע, אני לא מאמין לכל מה שמספרים לי, אבל במקרה שאיתן רבין נשאר את זה, אז... כן, עד שהאחרונים יגיעו, אני רוצה שנייה להתייעץ עם עמית, עמית, עד שהאחרונים יגיעו, יש לנו את התחנה הזאת, השאלה אם אחרי זה אנחנו רוצים טיפה להתקדם, לראות טיפה את השאריות של, כאילו, השאלה אנחנו רואים את זה. תמיד, עכשיו 9:37, עד שנראה למטה חזור וזה, איך שאנחנו רוצים בשמונה או ש... לא, תגמור בשמונה.
צריך. כן? אז בוא נסיים. מפה אתה מסיים ואתה תלווה אותנו למחרת. פעם אחרת נעשה על דיר הסין, גבעת שאול בית הסבתי. נכון, זה סיפור אחר, זה סיור נחל אפרד לגמרי. סיפור אחר, זה סיפור... סיפור אחר לגמרי, אנחנו קרובים לשם, אבל אם נעלה לשם זה ייקח לנו עוד, זה יוסיף לנו עוד שעה. אין לנו עוד שעה לזה. אני מדבר על קהילת בני תורה ונסיים. תמיד את הרמס פה שהיה. זאת אותו מכשיר. זאת אותו מכשיר. מה עושים עם כאלו שלא יכולים להתאפס כל שני גם. לא, בכלל, תושבים, יש פה בעיה, הכל פה עם מדרגות. זאת אומרת, הוא חייב לגור ליד בית כנסת. אנשים גרים, אנשים בוחרים את המיקום שלהם, אנשים... זאת אומרת, ליד בית כנסת יותר יקר. כשהרב עובדיה עבר לגור פה, הנדלן, זה קטע, בכמה בניינים על הדור, זה קפיץ את זה... זה נקרא רחוב הקבלן. יש מחלוקת, אז יש כאלה... האתר הרשמי של עיריית ירושלים טוען שזה קראו על הקבלן ישראל עובד לוי. עובד לוי. האגדה שרצה פה בשכונה זה שהקבלן מת בתוך כדי בנייה, ולזכרו, כי כל הרחובות פה, אם שמת לב, יש שמות של רבנים. רבנים, כן. זה הרחוב היחיד שנקרא רחוב הקבלן. ושם גר הרב עובדיה. אגב, יש פה עוד רחוב מעניין, הרחוב שהגעתם דרכו, הירידה הגדולה מהכניסה לשכונה, היה נקרא לפני כמה שנים רחוב הרב ניסים. הרב הראשי הרב ניסים, המשפחה שלו עברה דירה. לא, זה רחוק, זה הקבלן 45, אנחנו פה בקבלן 1. אנחנו נעשה כנראה עוד סיור שיתרכז בדיר יסין שמעלינו, זה גבעת שאול ב', וכאילו שם אולי נסגור עוד פינות וכאלה, זה קריאה, זה פתיחה של משהו. אנחנו עכשיו בתחנה האחרונה, אז רק אני אגיד לך שהרחוב הרב ניסים, משפחתו של הרב ניסים עברה דירה, היא לקחה איתה את הרחוב, והיום קוראים לרחוב הרב רוזנטל. הרב רוזנטל הוא היה הרב של שערי חסד. הרב יעקב חרלאפ היה הרב של שערי חסד. אני עד שהאחרונים, או שהאחרונים כן הגיעו. הרחוב עבר לדירה חדשה? הרחוב עבר לדירה חדשה, כן. בהתחלה אמרו שזה עבר למבשרת, אבל אני יודע שיש בהר חומה הרב ניסים. אבל מה, זה בהתחלה... לא. בהתחלה היה טעות באינפורמציה. שיש שני רחוב הרב ניסים. באזור ירושלים? היו שני רחובות. כן. ואז מחו. אז זה במשפחה עברה והכל עברה. אוקיי, זהו. אז הביאו את הרחוב לשמם. כן, זהו. ומי שקרוי, הרב רוזנטל, הוא החליף את הרב חרלאפ. שאגב, הזכרנו את הרב חרלאפ, אז בסוף ימיו של הרב חרלאפ, לקראת סוף ימיו, שהכתירו אותו, אז אמא שלה התחילה לבכות, בכתה על זה, בכתה, אמרו לה, מה את בוכה? תשמחי, הבן שלך עכשיו הוא הרב של שערי חסד, שכולם שם רבנים וצדיקים, אז הבן שלך הוא עכשיו הרב. היא אמרה, כל ימי חלמתי שהבן שלי יהיה אחד מלמד וו צדיקים. עכשיו עלו עליו, גילו אותו, הכתירו אותו רב, אחרי שהוא נפטר, החליף אותו הרב רוזנטל, ומי שהרב היום זה גם, זה הבן של הרב רוזנטל, הרב רוזנטל שעל שמו קראו הרחוב, הוא היה בחיפה, בבית דין שם בחיפה, הוא היה גם... הבן שלו בחיפה, אבל נכון, כי הבן שלו בחיפה שהוא גם נפטר. היה לו בית דין פרטי שלו. הוא גם נפטר, זהו, התבלבלתי, כי הבן שלו גם נפטר לפני כמה שנים, לא מעט שנים. מה זה בית דין פרטי? זה כמו רופא פרטי? יש, גם לרב רובין יש בית דין. בתור המשימה. אוקיי, אנחנו נמצאים בקהילה, אמרתי, יש פה בארנוף, רוב הקהילות פה, ברוב הבתי כנסת, יש פה, זה מגוון, זה... כאילו זה קרוי, בית כנסת זה, אבל יש המגוון המתפללים, לא בודקים אותך על פי הכיפה, ויש פה די מגוון נחמד בבתי כנסת. הבית כנסת הזה, קהילה בני תורה, זה באמת, זה כשמם כן, הם בני תורה, לא שמישהו לא בן תורה, אבל בן תורה במושג של הבן תורה. זה קהילה של אברכים רציניים, יש פה מאות אברכים שמתפללים פה, וזה גם בבית יחיאל, שזה בית כנסת קטן שהיינו למטה לפני זה, ויש עוד קהילה למטה, חניכי הישיבות. זה שלושת הבתי כנסת שהם הומוגני, ממש אותו בית כנסת, אותו דבר. עכשיו, עברנו לפני זה, אתם זוכרים את הבית כנסת של הרב שטרנבוך, יש שם מקולת עם חנות ירקות. בחנות ירקות עבדו שם שתי נערים ערבים, והם היו עושים פה שליחויות בשכונה, ולאט לאט הם הכירו והם יפו את השכונה. והם אלה שהחליטו לפני, בחודש חשבן, הם באו לפה וידעו בדיוק מתי יש פה תפילת שחרית, ובזמן שהמתפללים פה היו בתפילת 18, הם נכנסו לתוך הבית כנסת קהילת בני תורה, וכמה דקות, אני ציינתי שכולם פה חרדים, 100% חרדים, כי בשתי בלחים אחרים יש תמיד חבר'ה ממד"א וחבר'ה עם נשקים מתפללים בכל הבתי כנסת, זה בית כנסת היחיד כמעט שאין בו שהוא אף אחד פה לא מתפלל עם נשק. והם ידעו את זה. ויש מצב טוב שהם ידעו את זה. זה כאילו, זה תיאוריה שלי שהם ידעו את זה, אבל הם, כאילו, הם באו לפה וכמה דקות ארוכות הם ביצעו פה טבח נוראי. היה פה המון פצועים.
והיה להם מעצור, גם תוך כדי שהיה מעצור, אחד, כאילו, אחד האנשים, יש לי פה תיאור שלם של שחזור שעשו, גם אולי אני אשלח לכם, לא יודע איך, נשלח את כל החומר הזה, זה יותר מדי חומר במייל, אבל זה שלוש עמודים של שחזור שעשו לפני שלוש שנים, ומי שבא לפה, זה... שוטר תנועה דרוזי, סייף זידן, וגם עוד שוטר מהמזפ, מכון זיהוי פלילי, שהוא גם, הוא במקרה הליק את הקשר, הוא עוד לא התחיל את המשמרת שלו, הליק את הקשר, שמע שיש פה פיגוע, ובעצם שני אלה הם זה שהגיעו בפנים, זה היה פה לפחות 10 דקות של טווח, ממש טווח של אנשים מזעזע בפנים, והם חתרו למגע, זידן סייף הדרוזי, הוא נהרג, וכשוטר מז"פ הוא זה שהצליח לחסל את המחבלים ולגמור את האירוע. בהלוויה שלו השתתפו הקהילה, הרב יצחק רובין, שהוא כתב את הספר אורחות שבת, הוא תלמיד חכם עצום, גדול מאוד, זה לא כמו שמירת שבת שהתקבל על כל עם ישראל, אבל זה ספר הלכות שבת בסדר גודל מאוד רציני בעולם הליטאי, והוא הרב של הקהילה פה. הוא גם בבית דין, הוא שימש את הרב ווזנר ואת הרב קרליץ, מי שזה, שהיה תלמיד של החזון איש, הוא ממש תלמיד חכם עצום, הוא קרא לכל הקהילה שלו, והקהילה כגוש באו להביא כבוד אחרון לזידן סייף, ובאו להלוויה שלו. וכל שנה בשבת יתרו, יש שבת, כן, יש שבת משותפת שחרדים ודרוזים עושים ביחד לזכרו, וממש מכירים אותו. ירושלים, כנסת הגדול. הם לא עושים את זה בארנוף, אני לא יודע את המיקום. יכול להיות שבכנסת הגדול יש שבת כזאת בפרשת יתרו, זה כבר נהפך מסורת של כמה שנים, וזה חלק, זה ממש הכרת הטוב שרואים, רואים את הנקודה הזאת של הכרת הטוב שראינו גם של אצל הרב עובדיה, שלי באופן אישי היה קשה לשמוע את המשך דרך למוברק, אני מאמין כמו להרבה משתתפים, אבל יש את העניין של הכרת הטוב, והכרת הטוב, הרב קוק מביא את זה, הגמרא אומרת שמי שנותן מתנה לחברו חייב להודיע לו. אם אני מחליט עכשיו לתת לך מתנה, אני חייב להודיע לך. למה? אז הרב קוק אומר שמידת ההכרת הטוב, כי אם אני עכשיו, אם הוא לא ידע שאני נתתי לו, הוא לא יכיר לי תודה, ואני הפסדתי ממנו דבר גדול, דבר מאוד גדול, להכיר את הטוב. אז זה בעצם המסר הזה והמוטו. ולפני, ואחרי כמעט שנה, עוד מישהו באמת מצפצב, ובעצם הוסיף למספר... עוד מישהו מהמתפללים? עוד מישהו מהמתפללים, כן. הוא נהרג אחרי 11 חודשים של איסורים, ואנשים פה עדיין מתמודדים פה עם פציעות, ועם טראומות, פציעות נפשיות ממש, זה ממש היה טבח ברמת הזה, ובלי חוסר הגל... ובלי... זה היה לפני 5 שנים, בחודש חשוון. אנשים צעקו פה שמע ישראל, הם כבר היו אחרי 18, אבל אנשים שניצלו אמרו שהם היו בטוחים שזהו. היה סכין קצבים, והיה גם אחד עם אקדח. הוא כל פעם החליף מחסנית, אבל בין לבין, אנשים ניצלו את ההזדמנות וברחו. הוא היה אחד גיבור שתפס אותו, עקב אותו בדקה. דקה הוא החזיק אותו עד שהוא הצליח. היה פה ממש סיפורים של גילויים, מסירות נפש. ומדה, חובש ארנוף, נכנס פה תחת אש. הוא הגיע לפה ראשון. הרב יעקב ארליך, שהוא חתן של עזריאל דביר, הוא נכנס תחת אש, ונכנסו פה גם פולק, עקיבא פולק, ואנשים פה לא פחדו, והם באו לטפל פה ולהציל חיים, תוך כדי שהאירוע התחולל, שזה גם משהו מאוד, מאוד מיוחד, אנשים שלא היו בצבא ולא רגילים לדברים האלה. מאז הקימו פה את אגודת השומר, שיש פה אגודה שבשבת מסתובבת פה, וגם עוזרת למנות גנבות. יש פה, נצלים את זה, שציבור חרדי לא מתקשר בשבת, אז בשבת יש פה הרבה פריצות לקומות התחתונות של הבתים, אז זה גם ממגר, מוריד את התופעה של הגנבות, וגם עוזר שלא יהיה פה עוד מונע עוד ביטחון. הגנבות מהקטנה? הגנבות, לא, הגנבות בדרך כלל זה ערבים שבאים באזור. אגב, ערבים שעושים משלוחים, יש עוד מקולת על יד, בקבלן 43, יש מקולת שאתה עושה משלוחים לרב עובדיה יוסף, והמשלוחים האלה, השב"כ עצר אותם כמה ימים לפני שהם התכננו לעשות... כן, השב"כ גילה שרצו להתקדם. השב"כ גילה שהמשלוחים, שהמקולת של חנות ירקות שעושה מתחת לבית שלו, כבר הכיר את כל הבית, הם סרטטו, כל פעם נכנסו לבית אחר. לזה סרטטו את כל הבית שלו, ויש לו בית גדול. השליחים הערבים, אני לא יודע אם הם תכננו לעשות את הפיגוע, שהם הביאו את זה למחבלים, השב"כ גילה את זה מבעוד מועד. זה סיפור לפני 10 שנים, לא כזה ישן, ומחבר גם, כאילו, זה גם סוגר, יש פה הרבה קצוות שצריך עדיין לסגור, אבל אנחנו בשלב. עכשיו, אם למישהו יש עוד פרטים, עוד נתונים, עוד מידע על הר נוף, אני בחודש האחרון גיליתי שזה חובה לעשות את זה,
כי אני עכשיו עושה תואר שני, ואחד הסטודנטים הציג את ביתר עילית, והוא הציג את זה בתור עיר חרדית שקמה לפני, בשנת 80, ולא קם בשנת 80, וזה קם בתור מי שהראשונים שהקימו את ביתר עילית, זה היה הדר ביתר, לתלמידי ישיבת מרכז הרב ומכון מאיר. אז אני מבין שאפילו 35 שנה היסטוריה, אם אנחנו לא נשמר את זה, זה לא יישאר. אז אם יש פה מישהו ש... מישהו שמכיר עוד סיפורים שנגענו בהם, מישהו שמכיר סיפורים שקשורים לארנוף. תואר שני מה, אתה עושה את העבודה לארנוף? לא, התואר שאני עושה בכלל במנהל עסקים, בניהול, אבל... אבל יכול להיות, אבל שמע, אני אוסף סיפורים ויש פה גבעת שאול, גבעת שאול בית, אין כמעט אזכור לזה. גבעת שאול בית זה מהקמת המדינה. קיימים שם, היה שם רפתות, היה שם דברים מאוד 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 מעניינים שקיימים, והולך לצאת ספר שמזכיר את זה. אז דיברתי עם הבן אדם שמוציא את הספר, אז הוא סיפר לי סיפור. באתי ביום שישי, 4 שעות לפני שבת, לבת של הבן אדם, והוא אמר לי, והיא הכחישה את הסיפור, היא אמרה שהוא לא התפנה אף פעם, כאילו, היא סתרה את כל הסיפור. סיפור של מה? הוא סיפר סיפור שפינו אותו בלי פיצויים, את החלבן. היא אמרה, הנה אני הבת שלו. שנת 48. לא 48, פינו אותם, שקימו את השכונה, באזור שנות ה-80. כן, אז הוא היית. אז הוא טוען, הוא איתן לספר שלו, אני אשלח לו מייל עכשיו, אבל... קיצור, צריך לעקוב ולספר את הסיפורים, וכל האנשים שהיו פה הוכיחו שבאמת יש פה סיפור מעניין. אני מאוד שמח, מאוד מקווה שנהניתם. אז שוב פעם, רגע, עמית, החומר, איך אנחנו... החומר... נדבר בשקט. נדבר אחרי זה, נראה איך בדיוק איך נעביר את החומר. יש לכם את המייל שלי, מי שיש סיפורים ועוד דברים בהמשך מוזמן. תודה רבה לטוביה בן פזי. תודה רבה. כל המכשירים מביא אליי, כל המכשירים. איך עוזרים הכי קרוב זה מדרגות. איפה אוטובוס? אוטובוס יש לך פה, יש לך אוטובוס לכיוון, יש לך אוטובוס מכאן, יש תחנת אוטובוס.